דוקטור יצחק דרימר, שלום לך. שלום. רפואה אולטימטיבית, ויש כלים שבהם אתה כבר שנים מטפל בטראומות של ילדים והוריהם, גם אחרי מקרים של התעללות, כפי שאנחנו שומעים כרגע בתקשורת, במעונות היום, וחלקם בקייטנות, ובחלקם בגני ילדים שלא בפיקוח, איך אתה יכול לעזור? היופי הוא שבילדים, זה אחד מהחסרונות בעצם, זה לא היופי, אבל בילדים, יש לך בעיה לדבר איתם. אתה לא יכול לשבת איתם עכשיו בשיחה פסיכולוגית, ואחרי טראומה שהם עוברים באחד מהמוסדות, לא משנה, זה יכול להיות גם בבית, וזה גם קורה בבית, הם עוברים מושג שנקרא סומטוזציה. הגוף שלהם בעצם מכיל את הטראומה, ואז הם מתחילים, וזה מתבטא בהתנהגויות. גם התנהגויות של חולי וגם התנהגויות רגילות. אתה לא צריך לשבת ולדבר איתם, כי אני על מה לדבר איתם. אתה יכול לעקוף אותם על ידי טיפול שאנחנו עושים ב-QMM, Quantum Mind Medicine, מה שנקרא. טיפול מאוד מאוד עדין שלא מאיים עליו, שהוא פיזיקלי קל וקצר, ובין טיפול אחד לשלושה, הסומטוזציה הופכת להיות דיסומטוזציה. זאת אומרת, הטראומה, התהליך שלה מופסק. ברגע שהתהליך שלה מופסק, הילד חוזר להיות מישהו היה, והוא לא ממשיך את הדבר הזה, את הסיפור הזה לכל חייו אחר כך. אותו דבר אנחנו עושים גם להורים. בזמן שאנחנו מטפלים בילדים, אנחנו מטפלים גם בהורים. זמן קצר מאוד באופן יחסי. דוקטור יצחק דרימר, רפואה אולטימטיבית, תודה רבה. ואנשים שרואים ושומעים, ושלא עלינו גם יש פוסט טראומה בתוך החיים שלהם ושל ילדיהם, פשוט ליצור קשר. בהחלט נשמח לעזור להם. תודה רבה לך.